שלוש, שתיים, אחד, התחלנו. יופי, מצוין, כל הכבוד לכולם. שתיים, אחד, התחלנו. יופי. עוברים למשחק מסכם, משחק מחניים. מי מנצח? אנחנו! למה? כי אנחנו יותר חזקים מבנות. משחק המחניים בשיעור ספורט של תלמידי כיתה ה' אפשר ללמוד לא מעט על מאזני הכוח בין בנים לבנות ועל התפיסות החברתיות שהם גדלים לתוכן. בנים יותר חזקים מבנות. קשה להם. ממש לא, יש בנות יותר חזקות. יש פה עובדה. בספורט, התחום ספורט זה אנחנו הבנים יותר חזקים, ונגיד ביצירה, באומנות, זה הבנות יותר חזקות בזה. נראה לי שהתרגז קצת, כשהוא אמר את זה, למה? קצת הרבה. כי עובדה שאני שיחקתי איתך, אני תפסתי לך, זה אומר שאתה יותר חזק ממני, או שזה אומר שאני יותר חזקה ממך? כי אני זוכרת בתור השופטת שלך מהתחרות שאת ניצחת את כל הבנים, נכון? כן. היית מקום ראשון ובלי קשר לזה שאת בת. טוב מאוד. את מרגישה איזשהו הבדל באימון מול הבנים? את מרגישה שיש לך איזשהו משהו שמגביל אותך? לא. לא, נכון? ויותר מזה, תגידי, אני מקום ראשון. אני מקום ראשון. יפה. מלבד זה שהיא מאוד חזקה, היא באמת חזקה, היא גם נורא טכנית. היא יודעת לעשות דברים בצורה שהיא לא מבזבזת הכוח לחינם. את כזאת? על כל דבר מטפסת? על רוב הדברים. מה את רוצה לשתי גדולה על אותם? נינג'ה. זה לא ברור. אני יכול לעצור את הסוף. האם היא בדרך לעשות באזל? מופסת? לא יעמד. המובן השנייה. אמור פז, האישה השנייה בישראל, שצלחה את מסלול הנינג'ה המאתגר. גדלה בבית שסימן לה את הדרך לשם כבר מצעדיה הראשונים. אבא שלי רצה שאני הבחורה הראשונה בשייטת. על זה גדלתי מגיל שלוש בערך, על השיר אנשי הצפרדע, אנשי הדממה. הוא גם שם לי שעון בצד ימין, כי השייטות שמים בצד ימין את השעון. קיצור, ממש חונכתי לזה שאני צריכה לשבור תקרות זכוכית, וזה שאני אישה, זה ממש לא מגביל אותי. אני עקפתי מלא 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 בנים שהם גדולים ממני בכל הממדים, אם זה בגיל, אם זה בשרירים, אם זה בגובה, כי הטיפוס הוא ממש לא רק כוח של כמה אתה יכול להרים או כוח של לעשות עכשיו הורדת ידיים. הוא צריך טכניקה, צריך כלילות, צריך כוח אצבעות, ולרוב בנות הרבה יותר חזקות באצבעות מאשר בנים. ברוב ענפי ספורט הפער הוא הרבה יותר גדול והטיפוס הוא מצטמצם עד לרמה ש... הבנות מורות לבנים איך לעשות מסלולים. אני רציתי שזה דגים פשוט נפילה, שירו שאני עוקבת אותך, זה הכל. כמו הילה, הכלילה, עכשיו תראה איך זה נראה שבן מנסה. עשית את זה למצלמה. איפה, אני כולי פצוע כבר מהצד הזה. תתקרב על זה, התנגד! 2, 4, 5, 14 ואחרון, יאללה בוא. עוברים מאותו כיוון, חוזרים מאותו כיוון. 25 שניות, כולם דחם! וברור שהבנים יהיו פה ראשונים? לא, ממש לא. בתרגילים מנטליים זה בכלל לא ככה. מה העניינים? בסדר. מה קרה? בסדר. שרירים כואבים. הכל בסדר. יש פה עוד מישהו שמת? צאו! תמר טנא, תלמידת כיתה י"א מירושלים, מתאמנת כל שבוע באחריי. אני חושבת שאני עושה את כל הדברים האלה, כי גם כדי להוכיח לעצמי שאני מסוגלת. ובסופו של דבר אני רוצה לתרום למדינה כמה שאני יכולה. היא רוצה להגיע רחוק, הכי רחוק שאפשר בצבא, גם ליחידות של אנשים, אין כניסה אליהן כרגע. אני מקווה שהבג"ץ הזה ישנה את המציאות? ללא ספק, זה משהו שהוא נורא נורא יכול לפתוח אופציות בשבילי. לעשות מה שאני רוצה בצבא, וכאילו, ולא להתבאס על השלושה תפקידים המסכנים שיש לי. ברור שיש דברים שהן לא יכולות לעשות, ולא כל דבר צריך להגיד, אוקיי, חיילת וחייל בקרבי יעשו אותו דבר,
כי בסדר, רציתן להיות לוחמות, אז זה המחיר. הייתי ממצא את היכולות בהכשרות, במסלולים, בהדרכות, ולאו דווקא הייתי מכניס את החיילות כלוחמות בצוותים האלה. בנות שעוברות את המיונים, בנות שעוברות את המסלולים כמו בנים, והן כן יכולות. כאילו, זה משהו שהוא נורא אפשרי בעיניי. אני לא חושב שאישה יכולה או נערה יכולה לסחוב משקלים של 40 ו-50 ו-60 קילו ציוד. אנחנו שני דורות שונים. אתה בתפיסת עולם מאוד מאוד שונה משלי. אני התחנכתי, אני גדלתי לעולם אחר, למציאות אחרת ממה שאתה גדלת ושירתת בתקופה הזאת. שלום. מה נני? בסדר. יש לי הפקה במדבר. אני צריכה... במדבר? כן. זה גם משהו מדהים. קודם כל, תמיד. כן. אתה גוד וייבס, דורון. תמיד אתה מוזמן. דורון, אתה הופתעת ממה ששיר עשתה בשירות הצבאי שלה? אני כל פעם מופתע ממנה מחדש. אני שומע מה היא עושה, מה היא עשתה, מה היא תעשה. אני לא... ההפתעתי עוד לא הסתיימה, מה שנקרא. כן. יכול להיות שעולם האופנה יותר קשה ומסוכן מהסמטאות של שואפת. במונחים מסוימים, כן. גם לא פחות סטרס. הסטייליסטית שיר פלד לא התכוונה להיות פורצת דרך בשירות הצבאי שלה. אבל לקראת סוף הטירונות במשמר הגבול היא נשלפה ליחידת המסתערבים היוקרתית. אחרי הכשרה ארוכה וקשה, היא הייתה למסתערבת הראשונה במג"ב. אנחנו רואים היום פאודה ואז מי ידע מה זה בכלל. לפני האתגר הפיזי והמנטלי, היה גם את אתגר הלוחמים, שראו בכניסת אישה ליחידה לא פחות מצלם בהיכל. תמיד משוות היום את הכניסה הראשונה שלי ליחידה, כמו אישה שעולה לספינת פיראטים. אני לא אשכח את המבטים, זה כאילו 50 חבר'ה עומדים ו... אתה יודע, שוב, זה יחידת אליט שיש לה מקבילות, ופתאום החבר'ה האחרים שם שהביאו נשים ליחידה, זה היה משבר מאוד גדול. הסתובבתי באיזה הרגשה, כאילו אני תחת מיקרוסקופ, עם איזה סימן שאלה מאוד גדול סביב הראש לי, של כזה, אוקיי, הבאנו אותה לאיזושהי מטרה, ברור שהיא עושה אותה טוב, אבל מה יקרה ברגע האמת? ורגע האמת, שבו הייתה צריכה להוכיח את עצמה לעיני חבריה הגברים ליחידה, לא איחר להגיע. היינו צריכים לתפוס כמה מבוקשים. אני עם השותף שלי, שהסיפור כיסוי שלנו היה בעל ואישה, מקומיים לחלוטין, רחוב מאוד הומה וצפוף של כפר, והוא מתחיל לאחד המבוקשים, רץ לכיוון שלנו עם אקדח ביד. ממש כשהוא מגיע אלינו, השותף שלי נתקע בו, מפיל אותו, מתחיל שם איזשהו... הוא מנסה לברוח כמובן, אדרנלין בשמיים. ואז מתוך הדמות שלי אני בעצם שולפת את האקדח ומצמידה לו לראש. וזה רגע שאתה יודע, הוא היה כל כך תיאטרלי, כי פתאום נהיה שקט, זאת אומרת, כפר שלם היה בשקט פתאום. כשאני מדברת על כל העניין הזה של השילוב, בוא שנייה נדבר על השטח ועל רגע האמת, כי זה משנה אם אישה תרוץ 10 קילומטר או 8 קילומטר, משנה בסוף איך היא תפעל בשטח. שיר לא הייתה מוותרת על שום רגע בשירות שלה. היא הצליחה לשבור את כל התפיסות על נשים בצבא, ומהווה מודל לבנות צעירות, ועל זה גאוותה. אני כל כך בעד זה, כאילו... ולו בשביל הדבר הזה, שפשוט תהיה בחירה חופשית. זאת אומרת שאני ארצה, אני רוצה לעשות בחיים מה שאני בוחרת לעשות. זה לא משנה לי אם זה משהו של בנים או משהו של בנות. It's my way of life, זה מה שבחרתי. וסבבה שלא מתאים לכם, לי כן מתאים, ו... נמצא את הדרך, כאילו, כן? הכי רגן גבוה? בום. גבוה, גבוה, עוד רגן. ייי, ממש קרוב. אם בילדותה הייתה יוצאת דופן בנוף, אמור מאמינה היום שגם אם זה עורך יותר מדי זמן, אנחנו בדרך לשינוי אמיתי בתפיסת המודל הנשי. כל הדמויות שאתה רואה בעיתון, הן נשים מאוד רזות ועדינות. ואתה לא רואה הרבה מודל יופי של ספורטאיות, של חוזק נשי, והיום זה הופך להיות במודה. היום שרירים זה כבר טרנדי. להיות אישה חזקה זה מתחיל להיות בטרנד. יש לי חברות שנושאות משקלים, אנשים אמרו לי, איך בנות ביחידות אליט יסחבו את הפקלים? אני אומרת, השתגעתי, יש לי חברות בקרוספיט, השם ישמור יכולות לעשות איתך מתח. יאללה, יאללה! בפעם הראשונה שנשים הצביעו בארצות הברית, זה היה, זהו, לאן זה עוד יכול להתקדם. פעם ראשונה שאישה הלכה עם מכנסיים, לאן עוד אפשר להתקדם? ועכשיו גם שואלים את עצמנו לאן עוד אפשר להתקדם, אז יש עוד מלא מקום.
הבנות מכיתה ה' בבית הספר היסודי פסגות רגל שנייה מסמנות את השינוי המיוחל שאולי קורה לאט מדי אבל בהחלט קורה. אם יש בנות שיותר חזוקות מבנים, כאילו יש בנים שכן, אבל אם הם יכולות יותר והם לא יתנו מזדמנות, סתם מפספסים במלא דברים, חבל להם. בנות יכולות בדיוק כמו שבנים יכולים, זה לא אומר שום דבר שלהם, אולי יש שיער קצר, שיער ארוך, לנו שיער ארוך ולא קצר. אנחנו יכולות להיות היסוד, אנחנו יכולות להילחם, אנחנו יכולות לעשות מה שבא לנו, כל עוד יש לנו את האומץ, הבנים אותו דבר.